שומע? אורחים יקרים, בעקבות החלטת הרשויות המוסמכות לבטל את חובת הבידוד במלוניות לחוזרים מחו"ל, להיערך תהליך שחרור מהמלוניות למי שירצו בכך. נכון לעכשיו יוכלו לעזוב את המלוניות לבידוד ביתי מי שעשה בדיקת קורונה אחת מהרגע שחזר ארצה בנתב"ג או במלונית. כמו כן, עומדת האופציה בפניכם לעשות בדיקה שונה ביום התשיעי לבידוד. במידה ותהיה גם היא שלילית, יוכלו לצאת מהבידוד לאחר 10 ימים. עזיבת המלונית תעשה באחת משלוש דרכים. במלונית שתוזמן על ידיכם, על ידי איסוף, או על ידי אוטובוס שיעמוד לרשותכם וייקח אתכם בחזרה לנתב"ג, או תחנה מרכזית ירושלים, או תחנה מרכזית תל אביב. משם ההגעה שלכם הביתה באמצעות מונית או קרוב משפחה. חל איסור לעלות על תחבורה ציבורית. על מנת למנוע צפיפות והתקהלות, נא לרדת למטה רק כאשר תקבלו הודעה מהמוניות או ממי שאוסף אתכם. עבור מי שביקש להתפנות באוטובוס, נא יישארו בחדרים עד שנכרוף ונביא על הגעת האוטובוסים. אני מבקש שוב, על מנת למנוע צפיפות, נא לרדת למטה רק כאשר יביאו לכם שהאוסף שלכם כאן. עבור מי שביקש להתפנות באוטובוס, נא יישארו בחדרים, אנחנו נכרוף לכם ברגע שיגיעו האוטובוסים. תודה.